אני דור, אבא לשלושה ילדים מהממים. יש לי סטודיו לפרסומות, אני מפיק סרטים, סרטוני הדרכה, סרטוני תדמית להמון חברות בשוק, גם גדולות, גם קטנות, מוכרות ופחות. כשלקוח בא אליי, חשוב לי לעבור איתו מסע. אני קודם כל מבין מה בדיוק הוא מבקש לעשות. הרבה פעמים אנשים באים אליי ואומרים לי, אני רוצה לעשות סרטון כזה וכזה וכזה. מצוין, מהמם. אם אתה יודע בדיוק מה אתה רוצה, אני יכול לתת לך. אבל אם אנחנו יודעים מי קהל היעד שלנו ומה אנחנו רוצים לספר להם, לפעמים הרבה יותר מעניין לספר להם סיפור מאשר להציג להם מוצר. מה שחשוב לי בסופו של דבר זה שכשמישהו מגיע אליי, הוא יוצא ממני מרוצה. זו הסיבה שעד היום יש לי לקוחות שאיתי 8, 9 ואפילו 10 שנים. אני לא מפיק פרסומות, אני מסתכל על עצמי בתור מייצר תוכן, ובגיל 12 הפקתי את הקומיקס הראשון שלי בבית ספר, מאז לא הפסקתי לייצר. בסופו של דבר, מה שאני רוצה לעשות זה לייצר לכם את התוכן שנכון לכם. אם חשוב לכם להעביר מסר שהוא נכון ללקוחות שלכם, אני אשמח לשמוע מה הצורך שלכם ולעזור לכם להגיע אליו. כי בסופו של יום, תמונה אחת שווה 1,000 מילים, וסרטון אחד שווה 100,000 תמונות. ותזכרו שאם זה לא יהיה פשוט, זה פשוט לא יהיה.